יום כתום, יום מיון מרוכז לחטיבת ייצור ואנרגיה. חטיבת ייצור ואנרגיה מפעילה היום תהליך של גיוס וקליטה של דור העתיד של החטיבה. אנחנו נכנסים היום לשני ימים מאוד חגיגיים, אנחנו קוראים להם ימים כתומים, ימים של ירית העסוקה לקלוט, למיין, לראיין, לבחון את אותם מועמדים שיבואו לעסוק בתחום מיזם התקשורת. אנחנו נמצאים היום באתר חפציבה ומקיימים יומיים כתומים של זימון של עשרות מועמדים הטובים ביותר הותרו לכאן להגיע לקלוט אותם לחברה. מועמד מגיע לעמדת גיוס, בעמדת גיוס נמצאים גם עובדי אגף משאבי אנוש וגם מנהלים מקצועיים, ביחד הם מראיינים אותם ושואלים אותם על הכישורים שלהם, על התעודות שלהם, על הניסיון שלהם. ביום כתום זה אנו מנסים לקלוט כ-25 מהנדסים בשלושה תחומים. אנחנו מחפשים מועמדים טובים שיתאימו לחברה שלנו, חברת חשמל, לעבודה מאתגרת. אנחנו שואלים שאלות מהרקע המקצועי שלהם, מנסים לדלות ולעמוד על קנקנה מבחינת פוטנציאל מקצועי. יום ייחודי שבו חברת חשמל על יחידות השונות השקיעו רבות כדי לבנות יום קליטה שיבטיח שלאותו מיזם יגיעו הגורמים הנכונים, העובדים המיומנים בכל תחומי המקצועות הנדרשים. השילוב של המועמדים יתבצע בסופו של דבר על פי ההישגים שלהם בקורס. העובדים הטובים שאנחנו הולכים לגייס בימים הקרובים, איתם אנחנו יוצאים לפרויקט לאומי מרשים, מאתגר, ואין לנו ספק שאנחנו הולכים להיות על המפה בפרק זמן מאוד קצר. לציין לשבח את כל ההיערכות המאוד מקצועית והמהירה והזריזה והמכובדת שאגף משאבי אנוש מוביל במסגרת ההיערכות לשני הימים הכתומים. בהצלחה לכולנו. תודה.